תראה, זה טוב עם הצלמה שמכוונים ל... מה? דני פותחת עיניים ומסתכלת עליך. בן, מי זו אחותך הקטנה? היא בודקת מי זה אח שלה הגדול? כן. תגיד לה, אני אח שלך הגדול. איזה חמודה. תגיד לה. תגיד לה, שלום, אני בן, אני אח שלך הגדול. אתה רוצה שהיא תשחק איתך כבר בכדור? כן. אנחנו רוצים שהיא תגדל ואז תשחק איתך? כן. כשהיא תגדל היא תשחק איתך, נכון? כן. עכשיו היא עוד לא יכולה לשחק? לא. מה היא עכשיו עושה? רק כל הזמן אוכלת, ישנה ובוכה. נכון? אמא תסתכלי. אבל רגע, אני רוצה תמונה איתך, אפשר? תראי, רק ממש איתך. פותחת את העיניים כתמונה. זו פעם ראשונה, לא? ככה שהיא עוקבת. ככה גם בן היה. את לא זוכרת שהוא היה ככה? תסתכלי. היא מסתכלת עליך, בן, אתה נורא מעניין אותה. דני. אוי, הוא עושה לה פרצופים, בוא נראה אם היא תצחק. היא עוד לא יודעת היא עוד לצחוק. לא יודעת לצחוק. היא עושה לך חזרה. אוי, קליפה. איפה, בשפתיים? ירדה לה, אבל הורדת לה, לא, מאמה? קרוב. כן. כן, זה כבר נראה יותר טוב. מי זה? אתה עושה לה פרצוף? גם היא עושה חזרה. היא עושה לך גם פרצוף? היי. איזה חמודה היא. אני חושב שהיא מאוד אוהבת אותך, אתה יודע? כן. כי לכבודך היא פתחה עיניים. יש לה פרצוף עגול. ניו? לכולם יש פרצוף עגול בגיל הזה. תיזהר, מאמי שלי. תיזהר עם הכדור, מאמי שזה לא ייפול עליה. דני. דני. היא שומעת אותך. דני. תשרי. רוצה לתת לה נשיקה? איזה יפה זה. כן? אז תזיז את הכדור הצידה. תן לסבתא את הכדור. אני ארים אותך שתוכל לתת לה נשיקה. על הלחי. איזה כיף, נכון? זה נעים. אולי תשאיר לה שיר ארס? טוב. מי ישיר לה? טווינקל, טווינקל, טווינקל. תיזהר, אתה תתפוס את הידיים. היא אוהבת. ראית? היא נרגעה. אוי, אבא, המצלמה. אוי, לבריאות. לבריאות, ממה.